קונה לשם קנייה. נעליים, הכל בגדים. שמה את צריכה את כל הכבאים האלה? אני נהנית. ממה? מזה שהם כלואים? תגנרל. I'm worried for my parents. I think they lost any spark that was between them. You need to be creative to keep your spark, like having a threesome with someone. שלום. אבא, זאת מאיה, היא מחליפה את אמא בסרט. כשהכרתי אותה, היא הייתה מאושרת כזאת. אהבתי אותה. הייתי מיוצאים בתמונות, ואיננה היום. כל החיים לפנינו. העתיד מאחורינו. מונוגמיה, הערב 9:15 בהוט 8.